שלום, דיל קרנטי, אוכלי מייקאפ, זה חוק שדהיה שלי, ו... אוי! שקט! או לא. זה גם פה, זה גם פה. לא לעשות את זה. אני לא ברכה. נו, אני תחזיק ישנה כתוב. אוי. לא להיכנס, אסור לשחרר. אני לא אכנס. הוא באזור מוגן. אוקיי. באזור מוגן. I find, אוקיי. הוא הכביש, לא לפתוח, כי הכביש יצא. כי הוא עלה את הדלת. אוקיי. וסן. Listen, Roxy, no, please shut up, please. I don't know. Is Kisa? Не принимает. What are you doing? Sorry. What the fuck is this? I had a kavish bafi. За сукрес. Я она не объясняет почему. Вот ты показывает, почему она не видит. Ишь, ой, моя. It's a protect. А у нее детей больше не было в этом? Да. Мало уже. Джаза. О, да, брат, я не знаю. Никола Джаза. А, за стам. Валятруа. Шаве, зук. To die, the yes, like a dragon. But I'm not going to let you get me so tall like Mokele. Hello. It's a machine. It's a machine. Sonic נגד סוניק אקסי? לא, גם סוניק טוב. לא, לא, לא. זה כמו סוניק אקסי עם פצע שלה. כאילו, כמו יש נקסי מרמק. אבל השאלה איך סוניק אקסי קשור למשחק. אה, זה לא קשור לזה. כי יש מוד של זה. אבל אני לא אפילו... לא. לא, לא, לא. Это отнеси в стирку. Ой, ло, ло. Мне хорошо. Я поняла тебя. Ой, ло, ло. Сейчас иду с ним. Ой, ло, ло. את רואה שאני בונה? כן.
זה? זו זה הדיבה. דניה בונה ב... ב... אני לא יודעת. איפה אתה? אני פה, איפה בבית החדש? את כאן. הופה. לא נסגור דלת וזה לא בית, וזה משהו... אני לא נסגור דלת. אני עם אדום. כאילו... אוקיי. הוא עלה כבר, הוא הולך. הוא הולך אל בית, זה לא גן. לא, היא לא הולכה. מי? אני לא יודעת. אני לא יודעת! Sona moti. Az shumea? Okay, beseder? At besed at ta beseder? Niko ti nasi la se mita bkhutz ve lishon. Az ma ikre? Ken. Ani ushed. לא! כי אני יושן! בוא לנהל! בוא! יש בוקר? לא! כי בגלל שאני עדיין מסדר. אם אני גם... אוקיי, סוי. רגע, אם שתי נלך לישון? אז כבר יהיה בוקר, אם את על רק... לא! מה קרה? כלום! מה, אני לא יושן? כן, אני רוצה יושן! תשמעי, את כבר יושן. מה קרה? אני יושן! די כבר! לא, היה משהו הודעה. כי אני יושן כבר! ואני עושה עבודה? כן, באתי כבר, זהו! לא תקזיק כבר, הוא נספיק. בוקר, השם בוקר. איך בוקר? בוקר זה השמש. בסדר. מה את עושה דיין? מה את רואה משהו יפה? תיכנסי, יש משהו יפה. אני טעי. It's a פוטק! דיין. אבל זה זה. פליס! שם לזומבי? כן.
Ooh, what was the devil on there? Hi, what are you? What are you, guys? Oh my god! What is this a family? Shut up. Thank you. You say. Zanny. Du got David. Oh, that got David. If show. So I tell you, Cola. Zo. אני כאן, מייקראפט. אני תות... זה תותם גנבת. תותם. תותם. גנב, גנב. היא יחסה בכלא? כל המזרד שלו. את... כן. לא, אני לא זזה, אני ממש במקום. וואו, הוא כדה... אוה, נהנה! אני תותה! כבר, כבר, כבר. ראיתי אותה! היי, לצור ביד! לצור ביד! היי, בוא נה! לצור ביד! בוא נה, לצור ביד! לצור! מה אתה הולך? לצור כבר! Kiddo, yes. What shop? Eb. Which hole? Hole my yam. It's soft. Bakoerha. Bye bye. Soft. Savi suche yam. Kiru. Any to fee? Ututam. Can't they? אני לא יודע, קצת מטומטם. לא, הנה, דופין.
вот тут от аппарата. О, шамати, да, тут там. Да, это фига, хошев. Она что, идет спать? А они сегодня сидят, а у них поле закрывается. Боде. Иди, еба, баба. Ну, ты каха. Ты молодец. А я? И ты молодец. Эй, иди туки. Ты туки. Вот по туки. Туки. Ва-ва, туки, ва-ва. יש אחרון, היא לא יצאה. It's okay, you're not a... Cate dove bonè. Dai, c'era altro, Ed אוקיי. אני אקפסה! תגידי, מה קרה? כלום. תגידי. אני בסדר. What? What? You kidding me? פחתי מה ים. שחר כובע גדול, שחר ראש גדול, אני יודעת, יופי, יופי. What? What? Are you kidding me? Are you kidding me? Are you kidding me, Dayel? What is it? היא בונה, כאילו, נכון? וואי! וואי! אוי, השמן זה צעת, אז תכנו לי, אני יושן. בסדר די? ואני. את בונה. מה זה?
уже к вам, они уже. Летом. Летом. I'm a brother. What are you doing, Diane? Why are you? Shut up now! Don't talk to me. I don't want to talk to you. Who's your home? Daniel. Daniel Calov? No, my home. Daniel, home, Nicole Calov. Sit down. No! עובד, זה היה שם עכשיו בוקר כן, בוקר בוקר טוב או, הנה כנבת מה אתה עושה פה? יש כאן אני קורא איפה הוא? בוקר! איתו כבר. שלום. רגע, אני בונה, אני לא מבונה. עוד עוד. עוד עוד. עוד עוד. עוד עוד. עוד איזה פוח... אני לא נגע! זה... איך ניצח את זה? הוא לקח את זה, מתי עשיתי ככה? הוא נתן מכה לזה וזה זז קדימה. אוקיי. הבאתי. יאללה, ביי. They're on a mire now. They're on a mire now. סליחה, דיין, לא הייתי איתך. או, סוכי שוחה! או גאד! דיין, ספי טוקי שוחה. או מי גאד! או מי גאד! ראי את זה לשם. הלו הנה פוללנה מלכם תסתכלו פוללנה וזי Sorry, Tuki, you would rather have some pop beer.
сой тухлый. Come on. Tuki. Yofi. It's a photic. It's a photic. Whoopala! Ile. Yeda. Oh, sati taut. Zabed, ya maze. Ba tu tu tam. לא, יש דגים, דג. יכול לאכול את זה. דג. מה זה הרבה? נה, מקוסדה. זה... זה דולפין. Oh my god! זה פאפט! חוד הגיעים לאכול! יאה! חוד הגיעים לאכול. Dead. He's dead. Yeah, because they... לאכול! זה טעים, דג, בשר. לשמור זה, כאילו... Guys. Wait. Oh yeah. Oh, I see for that. My God. She's. You're already dead. טוב, תהיו... אולי נצא מהמשחק כבר. אוקיי, אוקיי. סוי, סוי. מה קרה? טוב, תודה רבה. זה...